יו! הילה, אוי, לא! היי, לא! מה העניינים? זה פסיכוטי! למה פסיכוטי? בואי תסבירי לנו. זה פסיכוטי. בואי ניתן להם לשמוע מי הכינה. אני חשבתי לך. מה הולך? היינו במופע שלך במשכן, את אלופה. מופע הזה, אם אתם לא מוצאים, אז קחו מכאן, תזכיר לי. מצאת מהמם, יופי. מירי, מה קיבלת? מהמם. וואו, אני בהלם. טוב, אם אני מביאה את זה לבת שלי, זה דופק אותה לשנים, אני צריכה... זה כאילו סוג עוגיות עם הדפסים שלי מכל מיני רגעים בחיי. אגב, רגעים גם שאני לא זוכרת, אני לא... וואו. עושה ספינינג בתחילת דרכי, אני רואה את עצמי פה ממש... וואו, הנה פה אחד הסלפים שלי שעשיתי, ואיך עושים את זה? אז אני אסביר לך. זה הכל הנוגיה, ועכשיו כאילו אני אוכל את עצמי. את לא תאכלי את עצמך, הביטוי אני אוכלת את עצמי, אוכלת את עצמי, יקבל משמעות חדשה לגמרי. מירי, ארז והילה עם זוג, ויש להם מקום שנקרא הילה הופעה מאהבה, והדבר הזה, לכל אורח הם עושים משהו אחר. והם בחרו בח בצבעים של ורוד פוקסיה כאלה, וסוכריות, והרבה מתוק, ועל מקל, ומגניב, ועם משפך מתוק. אני חייבת לפתוח את זה, אני מצטערת, אני חייבת לפתוח את זה. חמודה, תקשיבי, תיזהרי ממני. אם את תזכרה למסעדה, אני הורגת אותך. אני בהלם, אני פשוט בהלם. אני הורגת אותך, אני לא, לאכול את עצמי, לא, זה חוויה נרקסיסטית סלש מגעילה. חייבים לתת למקבץ האחרון, בואו נצא עכשיו למקבץ האחרון, ואז אנחנו נראות שיר מהחדש, וניסית באופן התחוז לשום מקום. ארז, הילה, אתם מהממים. תודה, תודה. הילה, את האורחת היחידה שפותחת. היחידה!